ברקוביץ', שוב חופשי. דיין רוצה את המסירה, מקבל אותה במצב מצוין. דוארטה רוצה, דוארטה מקבל, אבל מתערב שם אייל בן עמי. ליאוז'אן. שפונקין, עובר יפה, והכדור לדיין! אבל זה הולך לרוחב השער, ובכלל לא קרוב אל הרשת. שכטר עובר יפה, ואיזה יופי של כדור ששכטר קרוגלן מנסה לעבור את שטראובר, ואיזה בעיטה של ישראלביץ', השער רק קרץ לו, חיכה לו, ריק לגמרי, ואיווניר אומר, אני הייתי עושה מזה גול גם היום, עם הטרנינג שלי. אבל ישראלביץ' לא פגע. איזה יופי של מסירה של שכטר לקרוגלן, יציאה מצוינת של שטראובר, ועכשיו הכל פנוי. טורני, אין נבדל. ושכטר מול שטראובר, שטראובר מפיל אותו! השופט אומר לא קרה שום דבר. צודק. ובסופו של דבר זיתוני! אוי, זה היה קרוב. זיתוני, 3 מ-8 השערים בקריירה שלו היו נגד מכבי תל אביב. שם נגיעת יד. טוב. יהיה כרטיס צהוב. וזה צהוב שני. כן, אדום. אדום שני העונה לגונזלס. היה לו אחד כזה נגד מכבי נתניה. קריסטיאן גונזלס השאיר את מכבי תל אביב ב10 שחקנים ל6 הדקות האחרונות.